היה יהודי קודש קודשים, קראו לו רב יוסף. הוא נפטר וחזר. זה נקרא מוות קליני, שפה רפואית, מוות קליני. הדבר הראשון שאבא שלו שואל אותו, בני, מה ראית? זה הכי מעניין אותם, מה היה שם? אומר לו רב יוסף לאבא, רבי יהושע בן לוי, אבא, עולם הפוך ראיתי. וואי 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 אבא, עולם הפוך. מה זאת אומרת עולם הפוך, חבר'ה? עולם הפוך זה אומר, אני רק לסבר את האוזן, שעד היום, עד לאותו רגע, רב יוסף חשב משהו אחד, אבל כשהוא הגיע לבית דין של מעלה, התברר לו שהכל מה שהוא חשב זה הפוך לגמרי. אומר לו, אבא שלו, מה ראית? עליונים למטה, תחתונים למעלה. אומר רבי ישראל סנת, מה זה אומר? הוא ראה את הרב קצת יותר רחוק מבורא עולם, ואת התלמיד יותר קרוב לבורא עולם. זה עולם הפוך, איך הרב לי? שהוא פה, הוא יותר קרוב, שם הוא יותר רחוק. איך יכול להיות, אבא, זה עולם הפוך, מה, התלמיד עקף את הרב? מה אמר לו אבא שלו, רבי יהושע בן לוי? אלמא דקשוט ראית, עולם האמת ראית, זה העולם הברור. למה? אומר רבי ישראל סלנט, כי בורא עולם לא מסתכל על הצלחות. הוא מסתכל על אדם, כמה הצלחת לנצל כוחות. קיבלת כלים? כמה הצלחת לשמור ברית? ראית אשפה, זרקת? כמה הצלחת לעבוד את בורא עולם? לשבור את מידת הכעס? יש אנשים שהכעס אצלהם זה דבר קשה מאוד. יש לי חבר בכולל, יהודי צדיק אמיתי, היום רב פגשתי אותו, חיבקתי אותו. ליהודי הזה קוראים הרב יצחק. הוא רב בית כנסת, תלמיד חכם, יהודי ירא שמיים, ענב, באמת, מעלות מדהימות. היהודי הזה, מזמן, שנים אחורה, חזר בתשובה עם אשתו, התחתנו, אשתו בן פורת יוסף, ברוך השם, התעברה, ואחרי 9 חודשים הביאה לעולם בת ראשונה, סימן יפה לבנים, הגמרא אומרת, אומר הבן ישחי, היא עוזרת לאמא, יפה מאוד, עם העניינים בבית. ברוך השם, שוב פעם, נקלטה להיריון שני, מה הביאה לעולם? עוד פעם בת, שתי הרי ככה בנות, שיריבו מי תעשה כלים. השתבח שמו, אבא שלו מרוקאי, אמר לו, וואלה, קרב יצחק, תביא לי כבר בן. אמר לו, אבא, אני לא בוחר אותם. זה בורא עולם? טוב. השתבח שמו, נקלטת פעם שלישית, סוף סוף, מה הביאה? בת. רביעית, בת. חמישית, בת. ואבא שלו, נו מה? מה אבא, מה אתה רוצה ממני? תגיד תודה. אבל תודה, השתבח שמו סוף סוף. נקלטה הריון שישי, מה הביאה? עוד בת. לא להאמין. פחד פחדים, סיפור מתי, אברך איתנו בכולל, חבר שלי. נקלטה הריון שביעי. כמה, די, מחכים, תודה, אבא כבר, תודה, יאללה, תביא לי כבר נכד. השביעי, גם בת, אחי. הוא קרא לה בת שבע. והם אמרו לו, זה סגולה, שזה יהיה בן אחר כך. קרא לה בת שבע. אני לא יודע, סיפור אמיתי. ברוך השם, נקלטת הריון שמיני. אני לא, עד תפסו אותי על המילים, אבל הוא 3, 4, 5 חודשים, עד תפסו אותי על הזמן יותר נכון. בחודש 4, 5 שהיא הייתה, הם לא בודקים יש בבטן, רק בלידה. בלידה מה שיוצא, אם זה בן, מביאים לו מוצץ כחול. בת, ורוד. אבא של הרב יצחק עידה נפטר. אותו הרב יצחק, אבא שלו נפטר. חודש 9, אשתו, גרים באשקלון, צדיקים, מגיעה לבית חולים ברזילאי, בלילה, 10, 11, 12 בלילה, לא זוכר את השעה, אבל זה היה בלילה. מגיעה עם צעירים, כאבים, יולדת. מה יולדת? בן. תשמעו טוב. באותו לילה שהיא יולדת בן, תקשיבו לי טוב אבל מה אני אומר לכם עכשיו. אח של הרב יצחק חולם חלום, הוא לא יודע שאשתו של אח שלו ילדה, זה לילה, הם ישנים. מה הוא חולם? הוא חולם את אבא שלו בחלום, שאומר לו מילה אחת, חזרתי. עכשיו תקשיבו אותו, מה קרה? אחרי שהיא יולדת, המיילדת תופס את התינוק, מכה אותו, ואז היא באה לה, אומרת לה, גברת יפה, יש לי משהו שקשור לתינוק, אבל אל תיבא לי, זה בר תיקון. אתה יודע, אתה אומר דבר כזה ליולדת, אחי? גמרת לה על הלב? עם האפידורל, עם הכל, מתחיל להתפרפר שם. וואי, וואי, וואי. היא אומרת לה, מה קרה? אל תדאגי, אפשר לתקן את זה, לא צריך להיבהל. מה קרה? תופסת את התינוק. הרגל השמאלית של התינוק, יש לו שם רק אגודל. 4 אצבעות, לא רואים אותם, הם שקועות.
והן צמודות, כאילו מחוברות כמו של הברבורים. סיפור אמיתי. נו, מה זה קשור הסיפור הזה? אבא של הרב יצחק, לפני שנפטר, הוא היה יכול לסקר את קרטו לו ארבע אצבעות ברגל שמאל. וואי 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 וואי. הרב יצחק אומר לי, תגיד, מה, יכול להיות שהבן שלי זה אבא שלי? אמרתי לו, תראה, אם כן, כל פעם שהוא בא מהגן, אתה צריך לעמוד, אחי, כיבוד הורים, אין מה לעשות. אין מה לעשות. אתה יודע, יש דבר הזוי שהוא אמר לי, תקשיב, זה דבר פלא פלאים. סיפור אמיתי, אברך אצלו מישהו ציין את הטלפון. מה הפלא פלאים? הוא ילד, הילד הזה, הוא אבא ואמא שלו לא מעשנים. אבל כל פעם שהוא רואה איזה דף, הוא מקפל אותו, ומה הוא עושה? זה אומר לי, תשמע, איפה הוא רואה? אין לנו טלוויזיה, אנחנו חרדים. איפה הוא רואה? ומה זה אומר לי? שאבא שלו, כל פעם שהיו רואים אותו, זה היה עם סיגריה. פלא פלאים. העולם הזה, חבר'ה, בינינו, אנחנו לא מבינים כלום. אבל מה? בעולם מצפה ממך להילחם. כמה גדול תהיה, פחות תהיה, זה באחרי 120. אבל אתה תמיד צריך לשאוף ללחוץ את עצמך. תני מעצמך עוד. אם את הולכת פעם בשבוע עם חצאית, עוד יום אחד. יש לך תמונות ואת כבר ברוך השם שנה, שנתיים מתחזקת, תמחקי אותה, מה צריכה את זה? אתה ברוך השם הולך שנה, שנתיים לשיעורי תורה, מכיר מרבנים, אומר, כשאוהב את השם, תעצור רגע, תגיד רגע, אני אוהב את השם, יודע, חבל לי לבזבז את הזמן. אני בגיל 22, אמרתי, סניר, מה, עד גיל 36? אם אני יודע, זה אמת, למה לא לקפוץ? מה עם ציצית, שבת, מצוות, תורה, מה, את כל זה אני אבטל? זה מלא מצוות, אחרי 120 אני אבזבז את כל זה, זה המחשבה אחת המחשבות שהייתה לי. וזרקתי את הכל. אין מה להשוות על שיעור אחד, כל מה שהם נותנים לי. אין.